הרעיון הזה של אחד העם, של תרבות לאומית נורמטיבית, גרר תגובות סוערות בתוך הזרם של הזהות היהודית החילונית הלאומית. וצריך לזכור, אחד העם, חוץ מההשפעה הגדולה שלו, שהייתה לו כמסאי, שאדם שכתב מסות ומאמרים צלולים בעברית נקייה, ופובליציסט, והוא גם בעצם מייצר או יוצר איזה קשרי תרבות וחיי תרבות באודסה, בשילוח, שמתבצעת בו כתיבה עברית תוססת, ותלמידים, מורה, הוא נחשב כמורה משפיע, וההשפעה שלו היא גם בין היתר הפולמוס שהוא יוצר. ואנחנו רוצים בתגובה לתמונה האחד העמית הזאת, לבחון שני הוגים של היהודיות, היהדות החילונית הלאומית, שבעצם מתנערים בצורה מאוד עמוקה מהחיפוש של אחד העם אחר איזה תכנים מוסריים נורמטיביים של להיות יהודי, והניסיון לשיקום היהדות כתרבות דרך ההחייאה הלאומית ודרך מה שאחד העם חשב שהתנועה הציונית צריכה לעשות. ושני ההוגים האלה, הדמויות האלה, הסופרים, מיכה יוסף ברדיצ'בסקי ויוסף חיים ברנר, מגיבים לאחד העם. אנחנו רוצים לקרוא פה קטע מאוד מעניין של ברדיצ'בסקי. ברדיצ'בסקי נולד ב-1865 במז'יבוש, בעירו של הבעל שם טוב, ונפטר ב-1921 בברלין. והיה, שוב, במובן מסוים, ביוגרפיה שמאוד דומה לקבוצה הזאת, כן? קיבל חינוך יהודי עמוק, אינטנסיבי. היה, אגב, תלמיד חכם מופלג. בגיל 17 חותנו זורק אותו מביתו, מכריח אותו לגרש את ארוסתו שאליה הוא משתדך בגיל מאוד צעיר, בגלל שברדיצ'בסקי נעשה אפיקורס, כופר, וברדיצ'בסקי שעובר דרך ולוז'ין, הישיבה הליטאית הגדולה שגם הרב קוק לומד בה, שגם ביאליק למד בה, והוא עוזב את ולוז'ין ונמה ערבה ונמצא בברלין, עושה דוקטורט בברלין, סופר מאוד פורה, ויש לו נקודות חיכוך ועימות מאוד עמוקות עם אחד העם. והוא אומר את הדברים, אני אקרא קטע שאני חושב שמאפיין את העמדה הזאת של ברדיצ'בסקי, הוא אומר, לבבות החפץ בחיים מרגיש ש תחיית ישראל תלויה בהכרעת הכף. אנחנו פה באיזה רגע היסטורי של הכרעה. משפט הבכורה ליהודים על היהדות. זה אולי הביטוי הקלאסי ביותר של הלאומיות היהודית המודרנית. משפט הבכורה ליהודים על היהדות. כן? הלאום קודם לכל תרבות דתית או אחרת שהלאום הזה מייצר. האדם החי קודם לנחלת אבותיו. כאן הרעיון הזה של משפט הבכורה ליהודים על היהדות הוא גם אפשרות להתנערות מבפנים מעולה של המסורת. האדם החי קודם לנחלת אבותיו. צריכים אנו לחדול מהיות יהודים בעלי יהדות מופשטת ולהיות יהודים עצמיים בתור עם חי וקיים. פה רעיון שברדיצ'בסקי מאוד קשור אליו, כן? העובדה הזאת שהיהדות בעצם, שהיהודים, העם היהודי מגדיר את עצמו דרך המערכת הדתית, דרך המערכת ההלכתית, עקרה ממנו את יסוד החיות, דלדלה אותו, ופה ברדיצ'בסקי מנסה להחיות איזה יסודות של חיים לאומיים בריאים, של קיום מלא יותר, של אישור של הטבע, של העוצמות הפנימיות. ברדיצ'בסקי הוא הוגה שיש עליו השפעות ניצ'יאניות עמוקות, כן? הוא רואה ביהדות, במובן מסוים, להבדיל מאחד העם,
הוא רואה במוסר הנביאים שאחד העם חושב שהוא הפסגה של, של היהדות. איזה גורם מנוון שבעצם מדלדל את כוח החיים ואת חירותו של האינדיבידואל היהודי. הוא רוצה להשיב את היהודים לקיום לאומי רחב, חי, בריא יותר לשיטתו. ועכשיו הגיע הפולמוס היותר ישיר עם, עם אחד העם. אבל חלילה לנו להטביע מחשבותינו במטבע מיוחדת. אנחנו לא צריכים לחפש עכשיו איזה עוד תיאולוגיה, תיאולוגיה לאומית, אלטרנטיבית. כאילו החלפנו דת בדת מהדת ההלכתית הרבנית לדת הלאום המוסרית. לצוות עלינו מה לחשוב ומה להרגיש, כן? הדת, עכשיו יהיה לנו מצווה חדשה של המוסר הלאומי. לא תיקונים נחוצים לנו בחיינו, אנחנו לא מחפשים איזושהי רפורמה של תיקון. שינויים דרושים לנו, שינויים עיקריים בכל מהלך חיינו, מחשבותינו ונפשותינו. חוכמת ישראל, דת ישראל, רק חלקים שונים הם, הם המסורים לאיש איש כרצונו וכנטיותיו, אבל עם ישראל קודם להם, ישראל קודם לאורייתא. לא נוכל עוד לפתור חידות החיים או לחיות ולפעול כמו שחיו אבותינו. אנו בנים ובני בנים של הדורות שלפנינו, אבל לא ארונות שלהם. אחריות גדולה עלינו, הכל בידינו, יהודים אחרונים אנו, ראשונים לגוי חדש. יש פה בעצם איזו תחושה שהלאומיות היא הגדרה מחודשת של העם היהודי. אצל ברדיצ'בסקי זה כולל שיבה, זה מאוד מעניין, כי ברדיצ'בסקי חושב, באנליזה שלו של הנטישה של האינטליגנציה היהודית, את, את הזיקה ללאומיות היהודית, זיקה ל, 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 לגורל היהודי, שהוא מאוד חשוב לברדיצ'בסקי. הוא חושב שההתנערות הזאת היא בגלל הזיהוי של הלאומיות הזאת עם תכנים, תכנים מוסריים מסוימים, שהם נראים דתיים מסוימים גם, שהם נראים מאוד צרים, וברגע לפחות לפי האג'נדה של ברדיצ'בסקי, שנפתח את הקיום היהודי לאופציות חיות שונות, שבליבם תהיה איזה מין התחדשות, אם נרצה, ראשונית, של מיתית, של יסודות חיים שהוכחדו. בשביל ברדיצ'בסקי, לא הגולה יצרה את ההלכה, אלא ההלכה, המסורת הרבנית, היא זאת שיצרה את הגולה, היא מתאימה לדפוסים הקנועים של ציפייה למשיח שיבוא, להתמקדות בדלת אמות של הלכה שמדלדלת את הרוח. כן? אחד ההתנגשויות המעניינות ביותר בין אחד העם לברדיצ'בסקי, זה אחד העם, כשהוא רוצה להביא דוגמה לכך שמה שחשוב בתנועה הציונית זה התחדשות יהודית, מרכז רוחני, הוא אומר, הנה, כשחרב בית שני, אמרו רבן יוחנן בן זכאי והחכמים, תן לנו את יבנה וחכמיה, כן? הם השאירו מרכז רוחני בארץ בתגובה, וזה מה שאפשר לעם היהודי לשרוד, כי עם שורד בגלל שותפות בייעוד רוחני. וברדיצ'בסקי רואה בקנאים שהעזו להילחם עד הסוף, שהיו מוכנים להקריב בהירואיות, כי מבחינתו חלק מהתחייה הלאומית היא תחייה של יסודות הירואיים, של המוסר, של האתוס ההירואי מול האתוס ההירואי האסרטיבי, מול אתוס החסוד של הענווה והשפלות. הוא רואה בקנאים דיבורים מול הפרושים החכמים שהלכו לים. כך שיש לנו תגובה, שברדיצ'בסקי מגיב לאחד העם שבה יש הכרה בהשתייכות לאומית כנתון משמעותי בזהות, אבל שהיא לא צריכה להכתיב איזה נורמה רוחנית מוסרית, איזה תיאולוגיה מוסרית חליפית ביחס לזאת שנהפכה. ההפך, היא צריכה בעצם לייצר תחייה של יסודות הירואיים, אורגניים,
של לאומיות חיה ופועלת, פעילה. שאלה הגדולה של, של, של ברדיצ'בסקי זה החזרה למודוס של תרבות רחבה יותר, אסתטית, פעילה יותר, חיה יותר. באותו מהלך, אם כי בכיוון אחר, במובן מסוים, מסיבות מאוד עמוקות גם בהקשרים אחרים, אנחנו מוצאים את יוסף חיים ברנר, שהוא יהיה בקו הזה של עליית הלאומיות החילונית, ההוגה האחרון שנעסוק בו, ושוב צריך לזכור, אנחנו פה במבוא, היינו יכולים לייחד על כל אחד מהדמויות האלה, כמובן על קרוכמל כיסוד למחשבה לאומית, עדיין לא חילונית, אבל כיסוד לסוג מחשבה של לאומית, אחד העם, ברדיצ'בסקי, אנשים האלה הם כותבים ויוצרים מאוד פוריים, אנחנו מסמנים איזה קו של מהלך מאוד חשוב במחשבה יהודית מודרנית. אגב, שהוא מאוד חי וקיים היום בתוך הוויכוח על זהות יהודית ישראלית עכשווית. ויוסף חיים ברנר, שנולד באוקראינה ב-1881, ונפטר בגיל צעיר, נרצח ב-1927 בפרעות שבארץ ישראל, נרצח פורעים ערבים שהורגים אותו, והוא כבר מבין ההוגים שאנחנו מדברים, זאת כבר הגות ארץ ישראלית, הוא לוקח על עצמו את האתוס החלוצי, ואני אקרא קטעים שהם במובן מסוים מכוונים, מכוונים מול כלפי אחד העם, בשיחה גם עם ברדיצ'בסקי. אומר לנו ברנר, שהיה כמובן עיקר מבחינת היצירה, סופר עברי חשוב, מרתק, הוא גם מסעי, הוא גם פובליציסט, הוא כותב, שאלת חיינו היהודית היא לא שאלת הדת היהודית. זה, אנחנו לא רוצים פה איזושהי דחייה רוחנית, החלפה של הדת היהודית המסורתית בדתיות אחרת או בסויד או דתיות אחרת. שאלת קיום היהדות, זה לא מה שמפריע לנו. את רעיון התערובת הזה צריך לעקור משורש. הרעיון הזה שאנחנו פה בגרסה של זהות יהודית חדשה, עם תכנים נורמטיביים. אחד העם עשה את זה פעם והתחרט. ברנר חושב שהייתה איזשהו שינוי בתפיסתו של אחד העם, אבל הוא מתייחס לאחד העם. אבל אנחנו, חבריו היהודים החופשיים, אין לנו וליהדות כלום. ואף על פי כן, איננו בתוך הכלל, בשום אופן, לא פחות ממניחי התפילין, וממגדלי ציצית. אנחנו אומרים, שאלת חיינו היא שאלת מקום עבודה פרודוקטיבית בשבילנו היהודים. כן, אומר לנו ברנר, אני יהודי משוחרר לגמרי, מעולה של הלכה, יהודי חופשי. אינני פחות יהודי ממניחי התפילין וממגדלי הציציות. אנחנו בתוך עמנו אנחנו מצויים. השאלה שלנו היא בעצם לייצר מפנה בקיום היהודי הגלותי שברנר מתעב אותו. קיום שפל, מושפל, התבוללות עם אופציית התבוללות לא אותנטית של התכחשות למי שאתה. עם קיום פסיבי של עוני מחפיר גם אגב. של והשיבה בשביל ברנר גם כציוני, השיבה היא לא שיבה מדינית, היא לא רק קיום ריבוני מדיני בנוסח של הרצל, אלא שיבה לעמה לעבודה שבה אדם מתקן את חייו ואת רוחו בחיים פרודוקטיביים בריאים של עמל של עמל חלוצי, איך שברנר מתנסה. אז הוא אומר, אנחנו יהודים גרים בכל מקום, יהודים רצוצים, בלי ארץ, בלי שפה.
הסביבה של הרוב הנוכרי אינה נותנת לנו להיות יהודים שלמים. באותה מידה שחברינו הרוסים והפולנים חופשיים אינם, רוסים, פולנים שלמים, הסביבה של הרוב מבלבלת אותנו, אוכלת בנו, מטשטשת את צורתנו, מכניסה ערבוביה בכל חיינו. אבל מההתבוללות רחוקים אנו. אוי, כמה רחוקים. כן? יש פה איזו דחייה של הקיום המתבולל הלא אותנטי. אגב, פה באחד הקטעים המאוד מעניינים של ברנר בהקשר הזה, ברנר אומר, אנחנו נרתעים, הוא מגיב לפרשה שאחרי זה, התגובה שלו יצרה הד עצום של פולמוס, הוא מגיב לתלונות על התנצרות של יהודים, יציאה לשמד, ואומר ברנר, זאת לא בעיה שלנו, היהודים האלה ממילא כבר מבוללים, מה אכפת לנו אם הם נוצרים או לא נוצרים, ובינינו ולבינם לא קיים ויכוח על יתרונה של היהדות על הנצרות. אני כיהודי, אומר ברנר, וזה מכעיס אותו, יש לי יחס גם מורכב למה שהוא קורא הברית הישנה, אני לא כל כך מתרגש ממנה ונרגש ממנה כמו אחד העם. מצד שני, אגב, כיהודי, אני רואה, יש לי איזשהו רטט, אם נרצה, מעין רליגיוזי מול הדמות של ישו, איך שהיא מופיעה באבנגליונים, שהוא גם מבני עמנו. הדבר הזה יוצר, הקטע הזה שהוא גם משתלח במין, עם כל העוצמות הרטוריות הספרותיות ועם האמיתיות הבוערת בו, משתלח בקודשי ישראל. אחד העם שיושב באודסה רוצים להפסיק את המימון של הביטאון הפועל הצעיר שבו זה יוצא. הדיון הזה מעורר ויכוח. אבל הוא מאפיין איזושהי עמדה. הוא מאפיין עמדה מאוד מעניינת. שהיא, קודם כל, היא קדימות של העם היהודי על היהדות, וזהות יהודית היא, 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 היא הקיום הלאומי היהודי שאי אפשר להתכחש לו, שלא צריך להשיל אותו ולהתבלל בו, כשהתמורה שצריכה להתחולל היא לא עוד תמורה רוחנית כמו שאחד העם מציע, אגב, גם לא תמורה כמו שברדיצ'בסקי רוצה לחולל אותה, דהיינו, תמורה שבה מרחיבים את התרבות היהודית להקשרים חדשים. צריך לזכור, ברדיצ'בסקי, שהוא באמת אוהד גדול של הציונות והמפעל הציוני, יושב בברלין ואומר, אם למשכילים היהודים תיווצר אופציה של תרבות עברית, ופה המושג עברי הוא מאוד מרכזי לכל המהלך הזה, עברי להבדיל אולי מהיהודי. אם תיווצר תרבות עברית שהיא לא חיה בדלת אמות של המסורת היהודית, שיש לה עניין בצורות חיים אסתטיות, טבעיות, כן? תחזירו לנו את הטבע, אחד מהמשפטים שתמיד בלב הפולמוס, כן? המשפט הזה מסכת אבות, כן? אדם שפוסק ממשנתו ואומר, מה נאה אילן זה, הוא מתחייב בנפשו, זה השלילה של היופי של הטבע וההיענות ליופי של הטבע בתוך המסורת היהודית, איך שהם הבינו אותה. אז אומר ברדיצ'בסקי, אם נחיה את זה, כן, אם זה יבוא לידי ביטוי, תהיה הפסקה של נטישה, של התבוללות, אצל ברנר זה לא כולל את זה. ומבחינתו, התחדשות, תחייה, היא בעיה של צורת החיים היהודית הגלותית, שהיא מחלה, שצריך לעקור אותה, שהיא מבלבלת, שהיא מטשטשת, שהיא משפילה, שהיא מכחידה, שהיא יוצרת סוג של קיום יהודי לא אותנטי, מזויף, חלוש, נרפא, וברנר רוצה לחזור לאיזשהו קיום יהודי מלא, פרודוקטיבי, שהוא לא נושא של איזושהי אידאה מופשטת. אגב, זה מאוד מעניין גם מבחינת המתחים שברדיצ'בסקי וברנר, כל אחד מהם חווה בצורה שונה. כי אצל ברדיצ'בסקי, התמורה הגדולה שהוא מנסה לחולל, שהיא לא ניסיון לאיזושהי התפשרות עם המסורת, מציאת גרעין מוסרי, מהותי ללאומיות היהודית כמו שאחד העם, הוא מחפש שינוי ערכים מוחלט, הוא שואל את עצמו בלבטים הפנימיים שלו,
שואל את עצמו ברנר, האם אני בעצם, ברדיצ'בסקי, סליחה, האם בעצם אני לא מאבד את עצמי לדעת? האם יש איזשהו קיום מתמשך של אפשרות של לאומיות יהודית בלתי תלויה בכל הערכים, בנאמנויות האלה שאני רוצה לעקור? ואלה לבטים שיש לברדיצ'בסקי רגעים של התלבטויות כאלה. אגב, לברנר אין את סוג הלבטים האלה, כן? יש לו איזה ביקורת נוקבת על דתיות יהודית ועל קיום יהודי בגולה. הלבטים שלו הם אחרים, הם האם ניתן באמת יהיה לעקור, אפשר להשתמש בביטוי החריף הזה, לעקור מהיהודי את האופי הגלותי, צורת הקיום הגלותי שהושרשה בו, האם באמת היהודים יענו לקריאה החלוצית הזאת. זה סוג התלבטות אחר שבאמת מאפיין את ברנר כהוגן עוקב עם יסודות פסימיים, קיומיים פסימיים, שלא מחפש לא פתרונות קלים, גם לא באיזו השכלה אלטרנטיבית, לא הוא גם באיזשהו מובן בז או ספקני ביחס לכל המאמצים המדיניים הגדולים. האם יהודים באמת יכולים לשוב לארצם, לחיות חיים פרודוקטיביים מלאים של עמל, של עבודה, של עמידה זקופה? וברנר כל הזמן שואל את השאלה הזאת, אלה שם מצויים הלבטים שלו. כמובן הסוף הטרגי של ברנר גם מעמיק, אם נרצה, את רגע הפסימיות הזה בחייו. אני רוצה להגיד לסיכום, אנחנו בעצם עקבנו אחרי אופציה בשלשלת הזאת של אחד העם, ברדיצ'בסקי, ברנר, באופציה קיום של זהות יהודית חילונית, שמה שבאופן עמוק מאפשר אותה זה העלייה של מושג של הלאומיות הכללית המודרנית והעלייה של הלאומיות היהודית. זה דוגמה, זה מקרה מאוד מעניין, זה מקרה מאוד מעניין שאחד, מה שהיה נראה כאחד האתגרים העמוקים ליהדות המסורתית, עליית הלאומיות, היא בעצם הופכת במהלך ההגות הזה למה שמאפשר, לפתרון אם נרצה, למצוקה יהודית מודרנית. מצוקה יהודית מודרנית שמוצאת את עצמה בין שתי אלטרנטיבות שהיא דוחה. האלטרנטיבה האורתודוקסית, אם נרצה, החרדית, של דחייה מוחלטת של המודרניות, שהמחיר שלה הוא צמצום הולך וגובר של ההיקף היהודי, של ה... מגע יהודי, והאופציה האחרת של ההתבוללות, שבעצם האנשים האלה, הדמויות האלה, כחלק מהמהלך היהודי הלאומי הציוני, חושבים כולם, זו הנחה משותפת, שלאופציה הזאת אין קיום פוליטי, אבל בעיקר גם אין קיום קיומי, זאת אומרת שהיא מציבה את היהודי במצב בלתי אפשרי, בסוג כזה של קיום לא אותנטי, חצוי, שבו הוא מוזמן להצטרף לתוך חברה אזרחית, שבמהותה היא לא רק ליברלית, היא גם עם יסודות לאומיים מאוד חזקים, שתמיד ישאירו אותו כאיזה מין אנומליה, עם רגל אחת בחוץ, רגל אחת בפנים. אז השאלה הזאת, היא מקיפה את או התחייה של האופציות האלה, היא מקיפה את כל המהלכים האלה, שרוצים להשתמש בעצם בתחייה הלאומית כאיזשהו מנוף או כאיזשהו מענה לשאלת הזהות היהודית המודרנית.